ברוכים הבאים אל פיקולינו, משחק חברתי נוסף של חיים שפיר. דבר ראשון, בואו נראה מה יש בתוך הקופסה. בקופסה תמצאו פעמון ו-55 קלפי ליצנים בכל מיני צבעים, חלקם שמחים וחלקם עצובים. מניחים את הפעמון במרכז, מערבבים היטב ומחלקים את כל הקלפים בין השחקנים. כל שחקן מציב את הקלפים לפניו הפוכים בערימה, ובתורו פותח את הקלף העליון ומניח אותו גלוי לפניו. כך משחקים עד שבראש שתי ערימות הקלפים הגלויים של שני שחקנים מופיעים ליצנים שמחים באותו צבע. הראשון מבין כל המשתתפים שמצלצל בפעמון זוכה בכל הקלפים הגלויים של כל השחקנים ומוסיף אותם לתחתית ערימת הקלפים ההפוכים שלו. אם שני הליצנים באותו צבע, אבל לפחות אחד מהם עצוב, אסור לצלצל. שחקן שמצלצל בפעמון בטעות משלם לכל משתתף קלף אחד. כששחקן נשאר ללא קלפים בערימה ההפוכה, הוא עדיין רשאי לצלצל בפעמון. שאר השחקנים ממשיכים לשחק עד תום הסיבוב, ובסיומו מסתיים המשחק. השחקן שיש לו הכי הרבה קלפים בתום המשחק הוא המנצח. זהו, אתם מוכנים לשחק פיקולינו, משחק לקטנים שבו גם הגדולים נהנים. שחקו בהנאה.